אבא, המון מזל טוב, בן כמה אתה? תודה, תודה. אני היום 5 לאפריל, אני היום בן 60. בן 60, וואו. כן, יש לך נולדתי ב-64. וואי, באמת, כל הכבוד. יש לך איזה עצה לתת לצעירים שבינינו, קצת חוכמת חיים? כן, בטח. לגלוש תמיד רק במסלולים, לא לרדת מהמסלול ולא לעשות שטויות. לגלוש בצורה בטוחה. בסדר? אוקיי. יאללה, בואו איתי. יאללה. אתה יכול מפה לסיים אותי, תוך אבל. ענק, ענק!